איתי, תציג את הסרטון בקצרה, ולאחר מכן נצפה בסרטון, זה 3 דקות, ולאחר מכן נעבור לחלק האומנותי. ערב טוב. לקחנו קטע קצר מתוך... לקחנו קטע קצר מתוך הספר. האמת היא שהסרטון מדבר על עצמו. יצאנו לרחוב, עשינו משאל, הלכנו למספר מקומות, ביפו ובתל אביב, לרוטשילד, לאלנבי, לשדרות ירושלים, מוזהר ויהודה ימית, חוף אייזר לשעבר. ושאלנו, הצגנו את הקטע בפני הקהל, לפני אנשים שונים, בחרנו הרבה מאוד אנשים, ושאלנו לתגובתם כאשר בהתחלה לא אמרנו במה מדובר, ולאחר מכן גילינו בעצם מאיפה נתחיל הקטע. עשינו שינוי מאוד קל בתוך הקטע, כי דוד עזר, הפכנו אותו ליוסף, על מנת שאי אפשר יהיה לדעת בדיוק מי הדמות, ובמקום כנסייה, בתחילת הטקסט, אמרנו בעניין בית הספר, שוב, על מנת בעצם לאפשר את הפרשנות השונה והמשונה לפעמים. אז זהו. תודה, יהודית. בבקשה. אז... נכנס לצבא ופקד על האנשים שהתכנסו ברחבת הכפר. באותה עת, רבים ישנו בתוך בניין בית הספר, אולם הצבא לא חיכה שנתכונן לעזיבה. הם החלו לראות הכל עבר. יוסף עליו השלום היה עני מאוד. הם ירו בו כאשר הגיח מדלת בית הספר. הוא התמוטט על האדמה אל מול כל האנשים, והחל לפרפר כמו ציפור גוססת. התקרב אליו הקצין, כיוון אקדח לראשו, ורוקן לתוכו 5 או 6 כדורים. היריות הפחידו את האנשים, דרשו מהם להרים ידיים. הפחד שבר את ליבם. בפתח הכנסייה עמדו 3 ילדים. הם הסתכלו על גופתו של יוסף השרועה על האדמה. מסכן יוסף, אמר אחד מהם, ונעץ מבטים מרועטים בגופה נטולת רוח. יכול להיות שזה מהשואה משהו לקחתם את זה? אירופה, אזור פולין, השואה ככה, המקומות האלה. לא בארץ, זאת אומרת, כאילו לא שבשטחים או משהו זה נפגע מלחמה, אבל לא בצורה כזאת. אם זה צבא, אז בכל מקום שיש בו צבא ואנשים. זה גם השואה וגם צוק איתן. נראה לי אותו דבר. זה יכול להיות פה מהתקופה של המאורעות של 36, והסביבה הזאת היה מאוד מאוד לא רגוע. נראה לי סיפורים כאלה נשמעים רק בשטחים. רק בשטחים. כי אני מכיר את מציאות הכיבוש, והטקסט הזה מתאר סיטואציה שהיא יומיומית. אם אני אומרת לך שזה נלקח מספר שבאמת התפרסם עכשיו בעברית, שנכתב על ידי סופר פלסטיני, על האירועים שהיו ב-48. 48. מה שהיה ב-48 הוא יכול לכתוב מה שהוא רוצה. מי אמר שזה אמת מה שהוא כותב? טוב, אני אחד שמאמין ב... להפסיק לזכור ולהתחיל לחיות. למה אנחנו עכשיו צריכים לדבר על הנושא הזה הפלסטיני? לא שאני מנסה את התה מתחת לשטיח. זה היה. נעשו טעויות. עשו שגיאות, אף אחד לא מנסה לכפות על זה, אבל למה עכשיו להעלות את זה? לא, זה לא, לא, לא דברים נכונים ולא טובים לעשות דברים כאלה. אני לא יודע, כי אני לא הייתי שם כדי ל... בסדר. זה מעורר גועל ובחילה. טיפה אדיש לזה, רגיל לסיפורים כאלה. נוגע בי, לא נוגע בי. כאילו, זה שהאדם עדיין משחק בנשק, לא נתפס. וכואב הלב, חבל שככה נגמרים ונכחדים חיי אדם. עצוב, אכזרי, קשה. אנחנו מקווים שלא נעשה דברים כאלה בעתיד. Thank you.
צריך למחות כפיים, אבל זה מידע עצור. טוב, אנחנו נמצאים פה היום להשיק את הספר החדש של סלמאן א-טור, הזיכרון שוחח איתי והסתלק, חייו ומותו של שייח מחורץ הפנים, שהתפרסם זה עתה בעברית בהוצאת רסלינג. ספרו של נטור מאגד טור ספרותי שכתב במשך 30 שנה בעיתונות הערבית, במרכזו דמות של השייח מחורץ הפנים, וזהו אחד מספרי הפרוזה הראשונים שהעזו להתמודד מסוגיית הסיפור על הנכבה וזיכרונה על פניה והקשריה המרובים. אני רוצה להודות גם לתומר גרדי ואריש סבא חורי, אשר הסכימו להגיב בערב לספר, ולסלמאן ויהודה על שיתוף הפעולה הנוסף לאחר ההשקה שקיימנו לספר לפני שבועיים בטקס לציון הטבח בדיר יאסין. אני רוצה להציג בקצרה את הדוברים הערב. סלמאן א-טור הוא סופר ומחזאי, נולד וחי בדלית אל כרמל, פרסם עשרות ספרים בשפה העברית, כתב 5 מחזות שהוצגו בארץ ובעולם הערבי, תרגם מעברית וערך ספרים רבים, ביניהם אנתולוגיה לסיפורת עברית ואנתולוגיה לשירה. זהו ספרו השלישי המופיע בעברית. יהודה שנפשה הרבני הוא סוציולוג, פרופסור בחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב, ממייסדי הקשת הדמוקרטית המזרחית, עמית מחקר בכיר בוולדיר החל מ-99, כיהן כעורך כתב העת תיאוריה וביקורת מ-2000 עד 2010, ועוסק בתרגום פרוזה ועיון מערבית לעברית. תומר גרדי, סופר, עורך, כותב דוקטורט באוניברסיטת בן גוריון על קלישאות בספרות העברית. אריש סבא חורי הגישה זה עתה את הדוקטורט שלה במחלקה לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב על פרקטיקות קולוניזציה ואינטראקציות בספר, קיבוצי השומר הצעיר וכפרי הסביבה הערבים בשולי עמק ישראל, מרג' אבן עמר, בין 36 ל-56. מ-2002 ועד היום עובדת במכון מדע אל כרמל, המרכז הערבי למחקר חברתי ישראלי. כל אחד מהדוברים ידבר כרבע שעה על הספר, ולאחר מכן נפתח את השיחה לשאלות והתשובות מהקהל. ולסיום, את הספר לצערי אין כאן היום, ויהיה ניתן לרכוש אותו דרך האתר ההוצאה של רסלינג או בחנויות הספרים. תודה. אולי נתחיל בהקראה של קטע של סלמאן. البنت عرفت البنت كان لنا جيران بلاش نذكر اسامي الحرمه بعدها طيبه والبنت بعدها طيبه وابوها المسكين يمكن عايش يمكن مات دخلوا عليه وسحبوه ومن يومها ما عرفنا شو صار فيه الحرمة كان عمرها يدوب 25 يدوب 30 دخلوا عليها 5 جنود مزدقوا ثيابها والبنت تطلع عليه التصبوها واحد ورا واحد وبعد ما صار اللي صار سحبها جندي لساحة الجامع والبنت بقيت في البيت تصرخ وتبكي نادانا جندي وقال تعالوا خذوا البنت صرنا نبحث عن امها وجدناها مع الناس اعطيناها البنت كانت دموعها تغسل وجهها عباد היו לנו שכנים אין צורך להזכיר שמות האישה עדיין בחיים גם ביתה עדיין בחיים ואב המסכן ייתכן שהוא עדיין בחיים וייתכן שלא. נכנסו לבית וגררו אותו החוצה. מאז אותו יום לא שמעו ממנו. האישה הייתה בת 25 בערך, לכל היותר 30. נכנסו לבית 5 חיילים וקראו מעליה דודיה. כל אותה העת צפתה בהם ביתה.
בזה אחר זה הם אנסו את האם לעיניה של הבת. אחרי שעשו את מה שעשו, גרר חייל את האישה אל חצר המסגד. הילדה נשארה בבית כשהיא בוכה וצורחת. חייל אחד קרא לעברנו, בואו קחו את הילדה. התחלנו לחפש את אמא. מצאנו אותה עם כל האנשים שנערו לחצר המסגד. מסרנו לה את הבת. הדמעות יחצו את פניה. בוא נתחיל, אוקיי, טוב, הקריאה של הטקסט הזה הייתה לא מתכננת, כי זה באמת קשה להתחיל ערב אחרי ההיזכרות עוד פעם בפרטים שהיו בספר. אני אתחיל בכך שאני אגיד שהקריאה שלי בספר לא תעסוק בתרגום, בסוציולוגיה של תרגום מערבית לעברית. כן. אוקיי, שומעים עכשיו? אז אני אמרתי שאני אתחיל בזה שאני לא אעשה קריאה בסוג בתרגום עצמו, אלא קריאה אעשה מעין קריאה של סוציולוגיה של זיכרון שמופיעה בספר הזה. אך אני אגיד הערה על התרגום ועל הקריאה שלי לספר בשתי השפות. אני קראתי את הספר במקביל. באמת אני חושבת שהעבודה שעשה יהודה במקרה הזה היא עבודה מאוד נאמנה לכיבם של הקורבנות הפלסטינים, ואולי, אני לא בטוחה, אבל השפה של המתרגם משקפת גם סוג של, אולי זה יישמע מהותני מדי, אבל אולי הזהות היהודית-ערבית של המתרגם אפשרה לו, שבעצמה עברה סוג של טראומה כתוצאה מהפרויקט הציוני, אפשרה למעבר הזה, לתרגום, לא רק את הסיפור, אלא גם את הכאב. וזה כל פעם שקראתי בערבית וחזרתי לעברית, או להפך, ראיתי כמה באמת התרגום עזר לי לקרוא את הנכבה בעברית, שזה לא קל לקרוא את הנכבה בעברית. לא קל לקרוא את הסיפור של הקורבנות בשפתם של המחוללים, של המתיישבים היהודים. עכשיו אני אעבור קצת לטקסט ולסיפורים שבטקסט. אני אתייחס בהתחלה לקונטקסט, לזמן שבו פורסמו הסיפורים בעיתון אל-ג'דיד, בריחון אל-ג'דיד. הסיפורים פרסמו לראשונה ב-82. ולמה זה חשוב? לא התחלתי לספור את זה. למה זה חשוב? זה חשוב כי ב-82 אנחנו לא שמענו על מילה נכבה. לא יהודים, לא פלסטינים וכמובן לא יהודים. אז 82, אני שאלתי גם את עצמי למה סלמן בחר, למה ב-82 הוא התחיל לתעד את הנכבה. אולי הוא יענה לנו אם יש סיבה ספציפית, אבל אני חשבתי על מלחמת לבנון, חשבתי על סברה ושתילה, חשבתי על סיפורם של הפליטים בלבנון שישראל רדפה אחריהם עד לבנון וביצע עוד טבח. אולי הטבח של סברה ושתילה העלה את זיכרונו של סלמן בקשר למה ש... זה היה לפני. אוקיי, אז אני אדבר גם על התזמון בקונטקסט נוסף. למה זה חשוב 82? כי הפלסטינים, למרות שדיברו על השלכות הנכבה, ולא רק הפלסטינים בישראל, הם לא דיברו על הנכבה. כשאני אומרת לא דיברו, אני מתכוונת לשיח הפוליטי, לפוליטיקה של הפלסטינים בישראל. פעם ראשונה שהפלסטינים בישראל, העלו את זכר הנכבה בפרקטיקה קולקטיבית, זה היה 98, כשוועד העקורים ארגן את תהלוכת הנכבה הראשונה.
98, 50 שנים אחרי הנכבה. סלמן בספרו סיפר הרבה על, סיפר בספרים, בסיפורים, הוא סיפר מה עשו העקורים ביום העצמאות, ביום העצמאות. הוא סיפר שהם הלכו לכפרים העקורים. הטראומה הפרטית כן נכחה בקרב הפליטים הפנימיים, מה שנקרא היום העקורים. אבל זה נשאר, אם אפשר להגדיר את זה בספירה הפרטית, בספירה של המשפחה, בספירה של הספרות. במקומות שבהם אפשר לדבר על הפחד, על הכאב, הם בכלל דיברו. כי יש כאלה שגם סלמן מדבר עליהם, שלא הסכימו לדבר איתו בהתחלה, אמרו לו שהכאב עדיין לא הגליד. אז זה גם אחד הגורמים שהקורבנות לא יכלו לדבר על הנכבה לפני כן. אז אני חוזרת עוד פעם לתזמון של סלמן. אנחנו היום כשאומרים נכבה, גם בעברית, כי יש חוק הנכבה, זה מולה שגורה. ב-82 גם הפלסטינים לא דיברו על הנכבה, לא רק על ההיסטוריה, אלא המילה לא הייתה שגורה בשיח, גם הציבורי, גם האקדמי. אז במובן זה, סלמן הקדים את זמנו. הוא נסע בעול של... בעולו של ההיסטוריון, מבלי שהוא התכוון להיות היסטוריון. נטור הלך לעדי הנכבה ב-82 ותיעד את קולם של אלה שעברו את הנכבה. לפני שאנחנו כחוקרים, היסטוריונים, סוציולוגים, התחלנו לחשוב על המתודולוגיה בעל פה, לשמר את הזכרונות, להבין מה שקרה. אז לפני גם שאליאס חורי, הסופר הידוע ב-98, כתב בערבית באבי שמס, שגם אז ב-98, 15 שנים אחרי שסלמן ראיין את הפליטים העקורים הפנימיים, חורי תעד את הנכבה, את הניסיון הפלסטיני. יהודה המתרגם שאל את סלמן אם הוא רוצה שהוא יעשה רפרור לטענות או לסיפורים שמביא סלמן לפי הספרים ההיסטוריונים, כאילו לטפח את העובדות, את מה שסלמן מביא כעובדות. וסלמן התעקש, אמר לו שזה ספרות וזה לא היסטוריה. למרות זאת, סלמן, אני חושבת שהצלחת מבחינתי, כי קוראת את הטקסט, הצלחת להיות היסטוריון ממעלה ראשונה. ולמה אני אומרת את זה? כי עד עכשיו אין לנו היסטוריה פלסטינית שמתעדת את הנכבה מבלי הניסיון להגיב לאידיאולוגיה הציונית. הטקסט הזה משוחרר מהעול להגיב לאידיאולוגיה הציונית. גירשו אותנו או לא גירשו אותנו. באמת, כחוקרת שכתבה על הקיבוצים, על הגירוש ב-48, כל הזמן הייתי בדילמה הזאת, לא יודעת אם הצלחת, אני גם לא היסטוריונית, אבל הצלחתי שלא להגיב, כי אני רוצה להשתחרר לא רק מהכאב, אלא להשתחרר מלהגיב כל הזמן. ואני מדמה, למרות שאני לא אוהבת את ההשוואה הזאת לפעמים, אבל לפעם ראשונה אני מרגישה שזה כן חזק, אני מדמה את הפלסטינים לאישה שנאנסה, וכל הזמן מנסה להוכיח שהיא נאנסה. ואני חושבת שאנחנו, אתה, בגדול הצלחת לצאת מהסיטואציה שבה אתה לא מנסה להוכיח לאף אחד שהיה, אתה משקף את הכאב, וזה עולה, וזה כן עולה בכוח. אז אתה, לדעתי, הצלחת להיות היסטוריון מבלי שאתה התכוונת. למה גם הצלחת?
ולמה הספר הזה באמת משקף מבחינתי כפלסטינית גם לא עקורה, וזה גם חשוב, אתה לא עקור, ואני אספר על זה עוד קצת. אבל הספר בכל סיפור שאתה מביא משקף אחד מאבני היסוד של סיפור הנכבה. אני אספור כמה. תעודות זהות, זה סיפור של נכבה. ממשל צבאי, זה גם סיפור של נכבה. זרקו אותנו על הגבול, זתונה, רמונה, קבונה, השליחו אותנו מעבר לגבול. הטבח, היחסים בין יהודים לערבים לפני 48, למרות שהיינו שכנים, השכנות לא עזרה לנו. זה תמה שחוזרת על עצמה בעדויות הפלסטיניות, כששואלים על מה היה. הנשים ששכחו את הבנים שלהם, התינוקות בבתים, האישה שלקחה את הקרית במקום הילד, הזקנים שנשארו בבית כי לא יכלו להצטרף, האונס, מחנות המעצר שהיו ב-48, וגם בזה הקדמת. הספר הראשון, הפלסטיני, שמתעד את סיפור המחנות המעצר, יצא לפני שנתיים של מוסטפא קבהא ווואדי עוואדה. לא ידענו על זה, לא ידענו שהיו מחנות מעצר. ואיפה זה, וסלמן כתב על זה ב-82. הפספוס שלי שב-82, הפספוס הפוליטי, שסלמן, כשזה התפרסם, בחר, ואני תכף אגיד למה, באל-ג'דיד, והוא לא פרסם את זה בעיתון היומיומי, לא באל-תיחד. כי, ועכשיו, אני... אל-ג'דיד זה מוסף ספרותי של התנועה הקומוניסטית. כי הנכבה, זה לא רק בגלל הצנזורה והמשטר הצבאי, כי ב-82 לא היה ממשל הצבאי, למרות שהצנזורה הייתה עדיין קיימת. כי המפלגה הקומוניסטית, האג'נדה של הנכבה לא הייתה בסדר היום של המפלגה הקומוניסטית. המפלגה הקומוניסטית קיבלה את חלוטת החלוקה, קיבלה את קיומה של מדינת ישראל. עכשיו ההיסטוריה נהפכה למקום התרבותי, למקום שמדברים עליו בבית, במחנות הקיץ של הילדים. זה הנכבה, זה לא המקום הפוליטי, זה לא בשיח הפוליטי, זה לא בפרקטיקה מול מדינת ישראל. וגם כשזה מתפרסם באל-ג'דיד ולא באל-תיחד או לא בכל העם, אתה לא מאיים על היהודי ששומע איתך שאתה רוצה לבנות איתו דו-קיום שהוא לא על בסיס פתיחת הפייל ההיסטורי, אלא על בסיס קבלת החלטת החלוקה ושוויון ואזרחות. אז כשאתה מדבר על את הנכבה בספרות, זה לא מאיים על ההגמוניה היהודית גם שהייתה בתוך המפלגה הקומוניסטית. עכשיו, אין בזה כדי להמעיט בחשיבות הספרות והספרות ומה שהמפלגה הקומוניסטית עשתה במקרה זה. כי ללא הצ'אנלים האלו, הנכבה קשה היה לדמיין את הנכבה היום, מבלי המקומות שכן שימרו את התודעה, שכן שימרו את הזיכרון. ואני גם לא מחלקת ציונים שהם היו פטריוטים או לא פטריוטים. 82 אנשים עדיין חיו בצל של הגירוש. ואולי אתם תגידו, 82, איך זה גירוש? כשטובחים בפלסטינים בסברה ושתילה ב-82, הפלסטינים כל הזמן חיו הצל של הגירוש. כך גם אחרי שהממשל הצבאי שסלמן גם מדבר עליו פה, וזה גם מה שמייחד את הספר ואני תכף אתייחס לזה, הפלסטינים חיו את הפחד הזה. אז אני חוזרת לעניין הזה, הטענה שלי היא לא באה כדי לבקר, אלא כדי לנתח את ההיסטוריה ולקרוא את ההתנהגות הפוליטית של המפלגות הפלסטיניות, שלא רק לא שימרו את זיכרון הנכבה בפוליטיקל דיסקורס, הם גם לא עזרו ליהודים, כי החברה היהודית הייתה בסקיזופרניה,
ההתנהגות של הפלסטינים עזרה לסכיזופרניה של החברה היהודית, לא not to deal with its history. אני חושבת שחוק הנכבה או התגובות של ישראל היום בהרבה מקומות, בוא נגיד ככה, המדיניות הישראלית, בשונה מהעבר, היא תגובה לפעולות הפלסטינות. פתאום אנחנו, הפלסטינים, הפכו לאג'נט, כי הם מחיים את הנכבה, מדברים על היסטוריה, אז יש חוק נכבה. והגלגל מתהפך. קודם ישראל שמה את החוקים ואנחנו הגבנו. עכשיו הדבר משתנה. עכשיו הפלסטינים מארגנים, הולכים באלפים לתהלוכת הנכבה, וישראל מגיבה. וזה סוג של אג'נסי חשוב. עכשיו, התנאים ההיסטוריים הבילו לכך. המפלגה הקומוניסטית כן תרמה, גם בספרות, גם במחנות הקיץ של הילדים, של המשפחות, אבל בפוליטיקה הנכבה לא הייתה נוכחת. ובזה אני חושבת שנטור בסיפורים שלו הצליח להחזיר את הנכבה גם לפלסטינים בישראל. שנים ארוכות הפלסטינים בישראל לא היו חלק מהנכבה. הזכות על הנכבה זה הייתה של אלה שנעקרו לא רק מהבתים, מהמולדת. גם הסיפורם של הקוראים הפליטים הפנימיים לא היה סיפור הנכבה. היום גם הגלגל התהפך, ואולי סיפוריו של סלמן נקראים היום כמובנים מאליהם, אבל ב-82, כשהפלסטינים עוד נתפסו בעולם הערבי כבוגדים במקומות מסוימים שהם נשארו בישראל, שיתפו פעולה עם האויב, אז סלמן החזיר את הנכבה. וסלמן גם בטקסטים שהוא הביא מלשונם של המרואיינים שלו, הפך את הנכבה למוחשית לא רק ב-48, ושנהב באחרית דבר אומר שהנכבה ממושכת. למה? מתמשכת, בערבית מסתמרת, אז זה התרגום כאילו מערבית. למה היא מתמשכת? עבור הפלסטינים בישראל, 48 זה אולי, אם נדרג את זה, זה אולי, זה קשה, אבל תדמיינו לעצמכם כמה זה קשה, והספר, סיפוריו מביאים את זה מאוד חזק, כמה זה קשה לראות את המולדת נמחקת מול עיניך. פליטי ספורי שנשארו בנצרת רואים את הבתים שלהם ולא יכלו לחזור. פליטי ספורי שנמצאים בעין אל-חלווי, נכון שנעקרו, נכון שיש כאב. אני לא באה כדי להשוות בין רמות שונות של כאב. אני באה להראות כמה שהנכבה היא ממושכת אצל הפלסטינים בישראל, בצל העובדה שהפרקטיקות ההתיישבותיות, המחקתיות, הם ראו במעוניהם יום יום. אז הממשל הצבאי הוא הנכבה הממושכת. עד היום, כשהאדמה של הפלסטינים מופקעת, הם נזכרים בנכבה. לא בסיפור הגירוש, אבל בסיפור ההשתלטות. אז הוא כן בספר הזה מצליח לדבר את הנכבה. כיוון, אוקיי, שתי הערות קצרות ואחר כך אני אסיים בהערה קצת ארוכה. אני אתייחס לזהותו האתנית של המחבר, של סלמן, שהיא גם לא מובנת מאליה. האתנו-לאומית. הפרויקט המחיקה אולי הכי חזק שהופעל על הפלסטין, מחיקת התודעה בישראל, היה נגד הדרוזים. וסלמן מטור, הצליח להביא את סיפור הנכבה הפלסטינית לפני שכאף סופר פלסטיני לא עשה את זה לפני כן. וזה כשקוראים את הטקסט בקונטקסט של דלית אל-כרמל ועספיה, שהיום אתה תלכו לשם מחר לדוגמה, תראו מה קורה שם ביום העצמאות. יש גם פה עוד מקום שבו באמת סלמן היה אג'נט
ומרדן בממדים לא רגילים. עוד פרספקטיבה אני רוצה, שגם עולה בסיפורים שהוא מביא, זה הביקורת על צבאות ערב, שהיא הפרספקטיבה של המפלגה הקומוניסטית. כשהמפלגה הקומוניסטית מדברת על הנכבה, יש שלושה אחראים: האימפריאליזם הבריטי, מדינות ערב והציונות. וזה לא מקובל בהיסטוריוגרפיה הפלסטינית, וגם לא בפוליטיקה הפלסטינית, הביקורת כלפי מדינות ערב עדיין בחיתולה. ויש טענות של היסטוריונים שללא התערבות מדינות ערב, הטיהור האתני היה הושלם ב-48. אז יש גם פה נקודה שעולה בתוך הטקסט, שכן מצליחה לשקף את המורכבות של הגורמים השונים שהביאו לנכבה, ללא קשר אם אני מסכימה עם המשולש הזה או עם הטענה. אבל זו טענה שהוא גם העלה ב-82. והערה האחרונה שבה אני מסיימת היא הכותרת שבחר סלמן לתת לסדרה בעיתון אל-ג'דיד ב-82 ולספר שיצא פעם ראשונה, אם אני לא טועה, בערבית בהוצאת דר אבו סלמה. והכותרת הייתה מן סינה. מן סינה, זה התרגום המילולי של מן סינה, זה לא שכחנו. הכינוי הזה משקף לדעתי דו שיח או דיאלוג דווקא עם המחולל, כאילו שסלמן מזהיר את המחוללים המתיישבים, תזהרו, לא שכחנו. יש בו, וזה גם אולי הזהות של הקומוניסטית של סלמן, שתמיד כשכותבת מדברת אל האחר. למרות שיש בכינוי הזה דיאלוג, לא שכחנו, בטקסט עצמו אני לא זהיתי, לא ראיתי אשמים, האשמה או האחריות, לא ראיתי שהוא ביקש אחריות מאחד. מה שחשוב לו לספר את הסיפור. הוא עביר את הכאב, אבל המחוללים, כשאתה קורא את הטקסט, אתה לא מרגיש נקמה. אתה מרגיש הזדהות עם הקורבנות. לא נקמה כלפי המחולל. וזה, אני, לדעתי, זה גם משתקף מהכותרת שהוא נתן לסדרה. להבדיל, למשל, מספרו של ההיסטוריון וליד אל-חלדי, שכתב All That Remains, בערבית זה נקרא קיילה ננסה, כדי שלא נשכח. עכשיו בכותרת כדי שלא נשכח, אל-חלדי מדבר עם הקבוצה שלו, עם הילדים, עם הקורבנות, כדי שאנחנו לא נשכח. אין בה דיאלוג. לעומת עוד פעם סלמן, ואת הספר שיצא בעברית, הוא תרגום של החלק הראשון של דאקירה. של דאקירה. הספר נגמר בצבאה. צבאה. בווסיה. ואיך הוא נגמר? נפרדנו מן השייך מוכרת הפנים שעל אודותיו אנו מדברים. ישבנו סביבו בחדר קטן ונשקנו את ידו. ניגבנו את מצחו המיוזע באצבעות ידינו הרועדות. נפרדנו ממנו. היה שלום. יהיה שלום יקר. כן. הוא כבר לא שמע אותנו. אתה מסתלק, אבל המולדת לא תסתלק מתוכנו. ננשק את ידיך, נחפש אחריך. לא נמצא אותך עוד. נשמע קול עמום, קול זעקה שהרעיד את מעמקי לבנו. אמרנו, הכל ייעלם רק לאחר שיהיה ברור שאנחנו עוד לא נשוב.
שאנחנו עוד נשוב. לא משנה כמה זמן זה ייקח, אנחנו עוד נשוב. לא שכחנו. ולווסיה, תגיד את זה בעברית. הצוואה. הצוואה היא שאנחנו, מה שחשוב לו בעצם זה לשוב. לא מחפש נקמה, לא מחפש אחראים, ומה שנשאר בסוף, שאנחנו לא שכחנו, ואנחנו נשוב. ותודה. כן, עכשיו של מה מדבר? את הקצה שלו גם טוב גבוה, אולי זה ידבר יותר טוב עם הערבים. כשאני שותה מים כזה? כן, כן, תודה. האדון, מה? יום אחד פגש השייח בשוק של נצרת יהודי ממוצא רומני שנאמר עליו שהיה סוחר בקר. האיש ענה לשם בירנבאום. השם הזה לא היה שגור על לשונו של השייח. תחת זאת כינה אותו האדון. כינוי זה הומהג לאחר הנכבה, את הפך האדון לעבד והעבד לאדון. שאל השייח את האדון, מניין אתה אדון בירנבאום? האדון הביט בו מבעד לנחיריו ואמר בערבית מדוברת בניב בדואי ובטון זדוני, אני מספוריה. מאיפה אתה יא שייח? השייח לא ויתר וענה לו בטון זדוני גם הוא, אני מרומניה. התפלא האדון וצחק, אתה מבקש ללעוג לי? זה הרי לא מתקבל על הדעת. השייח הניף את ידו כאילו ביקש להנחית מכה על ראשו ואמר, יא בן כלב, אם מתקבל על הדעת שאדון בירנבאום הוא מספוריה, מדוע לא מתקבל על הדעת שאני רומני? השייח ויתר, ומאז אותו היום החליט שלא לשאול עוד איש לשמו או למקום מגוריו. טוב, אני אביא את הסיפור הזה מההצגה, לא מהסיפור. יום קונט משהו בסוק הנאסר, תחיית את תאג'ר בקר מן אסר רומני. תחיית את תאג'ר בקר מן אסר רומני, ווקפתו. סאלתו, מן ווין אינת יא אדון? טלע פי אל אדון, וקל לי, אנא מן ספורי. ومن وين انت يا شيخ طلعت كمان انا في من فوق وقلت له انا من رومانيا طلع فيه بقول لي معقول قلت له اذا كان معقول نكون ادون بيرنباوم صفوري ليه مش معقول يكون ادون ابو صلاح روماني ما انتو قلبت الدنيا بايديش اذا نشمع אני אתחיל לדבר איתכם מהדוקטורט, משהו לדוקטורט הטרי שלי שעוסק בקלישאות בספרות העברית. ככה זה? ככה זה? איפה נימא? שופר, פנית לו ככה? העניין שלי בקלישאות התחיל בזוכות כשבשנת 2009 ביקשתי, כשעבדתי כאן וערכתי את צדק, ביקשתי מעמי אשר, שהיה מתרגם הבית של צדק מאנגלית לעברית, לתרגם בעבור צדק מסה של ארנט שנקראת על הבנה בפוליטיקה. עמי תרגם את המאמר הזה בצורה מופלאה וגם מהירה כדרכות המין. המסה הזאת, בסופו של דבר, לא התפרסמה בסדק, היא התפרסמה בכתב העת של
של החוג לפילוסופיה באוניברסיטה העברית. זאת מסה שמתעסקת בפוליטיקה והבנה, ובאופן בסיסי ארץ מדברת שם על הבנה ועל האופן שבו בשביל להילחם במשטר לא צריך להבין אותו עד הסוף. בגלל שהבנה על פי ארנט זה תהליך שנגמר כשמתחיל כשאנחנו נולדים ונגמר כשאנחנו מתים. ולפני זה בואו נגמר, ולכן אם היינו רוצים קודם להבין משטר עד הסוף ואז להילחם בו, אז לעולם לא היינו יכולים להילחם נגדו כי היינו קודם מתים. על התהליך הזה של ההבנה, ארנט כותבת הערה שלפני 6 שנים, אולי 7 שנים, נמתעה אצלי במוח ועכשיו הבשיל לכדי רעיון הדוקטורט, והיא כותבת על ההבנה, בתרגום של עמי אשר. רבים מבעלי הכוונות הטובות מעוניינים לקצר את תהליך ההבנה כדי לחנך את זולתם ולהשפיע על דעת הקהל. הם סבורים שספרים יכולים להיות כלי נשק ושניתן להילחם באמצעות מילים. אך כלי נשק ולוחמה שייכים לעולם האלימות. והאלימות, להבדיל מעוצמה, היא אילמת. האלימות מתחילה היכן שנגמר הדיבור. מילים המשמשות למטרות לבחימה מעמדות את סגולות הדיבור שלהם. הן נהיות לקלישאות. המידה שבה השתננו קלישאות לשפת היום שלנו ולשיח שלנו, מעידה על כמה לא זו בלבד ששללנו מעצמנו את כושר הדיבור, אלא שכדי ליישב את מחלוקותינו, אנו מוכנים למכות אמצעים אלימים אפקטיביים יותר מספרים גרועים. ורק ספרים גרועים יכולים להיות כלי נשק טובים. כשקראתי אז את ההערה הזאת של ארנט, חשבתי אז על הדברים שאנחנו מנסים לעשות בזוכרות, ועל הדברים שאני ניסיתי לעשות כשעשיתי את צדק, ועם איזושהי אמונה בסיסית שנמצאת בבסיס של המעשה הזה, ואמונה שנמצאת גם בבסיס של הערב שבו אנחנו נמצאים כאן עכשיו, שאפשר לפעול פעולה פוליטית באמצעות השפה. כי בסך הכל זוכרות זה עמותה, במקום שהפעולה הפוליטית זה הדבר שבשבילו הוא קיים, אבל במקום שבו, או בזמנים, כמו שארנט אומרת, שבהם הקלישאות נהפכות להיות חלק כל כך, כל כך מרכזי וכל כך שתלטני בשיח שלנו, איך אפשר לומר לומר מילה שתהיה לה את יכולת הפעולה בעולם, או במילים האחרות, מה אנחנו עושים כאן. עם המחשבה הזאת התחלתי לקרוא את הספר של סלמן. ספר מאוד עצוב. והתחלתי לקרוא על השייח מחורץ הפנים ועל הסיפורים שהוא מספר, ובמהלך הקריאה נזכרתי בטוני מוריסון ובנאום שטוני מוריסון נאמה כשהיא קיבלה את פרס הנובל שלה. טוני מוריסון בנאום של פרס הנובל שלה מספרת על אישה זקנה, שחורה, עיוורת, שגרה בפאתי העיר. והיא ידועה באזורים הכפריים שבו היא חיה בחוכמתה העמוקה ובניסיונה העתיק. ובאיזשהו מקום קצת יותר מרוחק, באזורים אחרים, יש 3-4 אנשים צעירים מצחיקים כאלה שרוצים לאתגר את החוכמה של האישה הזקנה הזאת. אז הם מגיעים לבקתה הקטנה שבה היא חיה, ונעמדים מולה, ואומרים לה, אישה זקנה, יש לנו ביד ציפור. היא חיה או מתה?
עכשיו, האישה הזאת היא אישה עיוורת. היא לא יכולה לדעת אם יש להם ביד ציפור או לא, והיא לא יכולה לדעת אם היא עיוורת או לא. אם היא חייבת. אם היא עיוורת יודעת. היא לא יודעת אם חי או מתה, היא בכלל לא יודעת אם יש להם בכלל ציפור ביד. וטוני מוריסון בנאום שלה בוחרת להבין את את הציפור שיש, שחי או מתה בידיים של הנערים שבאו להטל בה, היא בוחרת להבין אותה בתור השפה. היא אומרת, הסיפור הזאת היא השפה, והיא אומרת לילדים או לנערים שבאו להתגרות בה, היא אומרת לה, אני לא יודעת אם היא חיה או מתה, אבל אני בטוחה שהיא בידיים שלכם. על השפה היא אומרת, טוני מוריסון ממשיכה לדבר על האישה הזאת הזאת, על סוג של, היא לא, סוג של נביאה, אור הקל היא קוראת לה. וטוני אומרת, טוני מוריסון אומרת, כותבת עליה ככה, בנאום שלה. בהיותה סופרת, היא, זאת אומרת, האישה הזקנה, חושבת על הלשון הן כמערכת והן כדבר חי שיש לך שליטה עליו, אך בעיקר כפעולה, כמעשה הרי תוצאות. על כן, השאלה שהצעירים מציגים לה, היא חיה או מתה, אינה בלתי ממשית, שכן היא רואה את הלשון כעלולה למות, להימחק, נתונה ללא ספק בסכנה, וניתנת להצלה רק במאמץ של כוח הרצון. קראתי את הפסקאות האלה ונזכרתי בארנט ובעניין שלה בקלישאות, וזה היה נראה לי שהן מלוות אחת עם השנייה, וטוני מוריסון ממשיכה. לדידה של האישה, לשון מתה אינה רק לשון שלא מדברים וכותבים בה עוד, אלא היא לשון שכבר אינה נהנית. עם זאת, גם בנטותה למות אין היא מטולת השפעה, שכן היא מסכלת ואולוך אקטיבית האינטלקט. חוסמת את המצפון, מדכאת את הפוטנציאל האנושי, בהיותה לא קשובה לשאלות. אין היא מסוגלת ליצור או לסבול רעיונות חדשים, לעצב מחשבות אחרות, לספר סיפור אחר. בהמשך של, של הנאום של, של הסיפור שטוני מוריסון מספרת, היא הופכת את, את היוצרות שבין האישה הזקנה לבין הנערים שבאים לדבר איתה. והסיפור שביניהם נהפך לסיפור של תוכחה של, של הנערים באישה הזקנה. האישה, הנערים, טוני מוריסון מספרת, אומרים לאישה הזקנה, על התשובה שלה, זה בידיים שלכם, אומרים לה, תשובתך מחוכמת, אבל התחכום שלה מביך אותנו, וראוי שיביך גם אותך. תשובתך לא הגונה באיחולים העצמיים שלה, תסריט טלוויזיוני שאין לו שום מובן. מדוע לא פשט את יד? לא דגעת בנו בעצמותי חרקות, דוחה את פס הכל, את הלקח, עד שתדעי מי אנחנו. את מפחיתה בערכנו ומפחיתה בציפור שבידינו או, או שאינה בידינו. האין הקשר בשביל חנינו, אין זמר, אין ספרות, אין שיר גדוש ויטמינים, אין היסטוריה קשורה לניסיון שתוכלי להעביר לנו ושיסייעו לנו להתחיל חזקים. את אדם מבוגר, הזקנה, החכמה. חדלי לחשוב על הצלת כבודך. חשבי על חיינו ותארי לנו את עולמך המפורט. זאת אומרת שמה שהילדים האלה אומרים לזקנה זה ניסית להיות, תת לנו תשובה פילוסופית, חכמה, אבסטרקטית, אבל זאת לא התשובה שאנחנו זקוקים לה. אנחנו זקוקים למילים, לתשובות קונקרטיות, למילים
מילים היסטוריות. ספרי לנו על החיים שלך. וכשחשבתי על זה, חשבתי על מה שטוני מוריסון שמה באפה של האישה הזקנה הזאתי, אז חשבתי על השייך מחורץ הפנים. כי אני חושב שהשייך מחורץ הפנים הוא הזקן שחי בשוליים של כפר. ובאים אליו נערים ואומרים לו, שייך, הציפור שבידיים שלנו היא מתה או היא חיה? והשייך לא נותן להם תשובה מתפלספת. הוא יוצא החוצה מהבקתה שלו, יוצא החוצה מהאזור הטקסי, האבסטרקטי, הפילוסופי, ויוצא להסתובב בעולם, יוצא להסתובב בזירה הציבורית. כמעט כל סיפור של השייך מתקיים במקום אחר בארץ, בפלסטין. הוא לא יושב במשך כל הסיפורים האלה בסלון ובאים אליו אנשים. יום אחד הוא מספר, סיפור אחד הוא מספר מתחת לעץ של זית, וסיפור אחר הוא מספר מתחת לעץ של לעלים של עץ של אורן, סיפור אחר הוא מספר מול האח בסלון שלו, וסיפור אחר הוא מספר על החורבות של הפח הטיפה. הוא החליט לצאת מהבקתה שלו, הוא החליט למטוש את הסיפורים האבסטרקטיים ולהיצמד לסיפורים קונקרטיים. אפילו המספר הוא לא כל הזמן אותו מספר. השייך מספר חלק מהסיפורים, אבל המספר של השייך מספר חלק מהסיפורים, חלק מהסיפורים מספר את נכדתו, יש שם סיפור שמספר הבן שלו. במעשה של התרגום של הספר הזה לעברית, קוראי העברית הופכים מטבע הדברים להיות הקוראים שלו, זאת אומרת, הנמענים של הסיפור של השייך. וברגע שאנחנו הולכים להיות נמענים של הסיפור של השייך, אנחנו נהפכים להיות אלה ששאלו את השייך, שייך, הציפור שיש לך, שיש לנו ביד, מה היה עומד? אנחנו נהפכים להיות אלה שהשייך החליט לא למרוח אותנו, אלא החליט לספר לנו את הסיפור שלו. ובזה שהשייך מחליט לספר לקוראי העברית את הסיפורים שלו, במקום למרוח אותנו בתשובה אבסטרקטית, אנחנו נהפכים להיות שותפים בשאלה אם השפה שבידיים שלנו איך אני עומד. אני פשוט מתלבט כי אני לא רוצה לבזבז את הזמן לסלמן כשהוא מתחיל לדבר, אז הוא מדבר הכי יפה על הדברים שהוא כותב, ואני בכל זאת אגיד כמה דברים קצרים. ראשית, החוויה לתרגם את הספר הזה לא הייתה קלה. בתקופת התרגום של הספר אני הסתובבתי עם עיניים דומעות והכרחתי כמעט לספר, לשמוע כמעט כל אחד שפגשתי. הכרחתי אותו לשמוע קצת סיפורי נכבה באמצע השנה. ואני עברתי חוויה מטלטלת, אני לא יודע מה זה היה בדיוק. קראתי דברים קודמים, כלומר קראתי את הספר של אליאס חורי, אבל ריכוז כזה
דיווח כזה כל כך יבש לפעמים, כל כך מרוחק, וכל זה כל כך מטלטל, שזה באמת לא היה פשוט מבחינה רגשית. כמי שצריך גם להעביר טקסט, כמו שאריז' אמרה קודם, באמת, הקורא הפלסטיני יקרא אחרת את הספר מהקורא העברי, הקורא בעברית, כמה שהוא לא יהיה מדויק, ואולי אסור לו שהוא יהיה מדויק, אבל הוא גם חייב להיות מדויק מבחינת מבחינה הזאת שזה אלה טקסטים מאוד מאוד רגישים, והם ממש נכתבו איך אומרים, בחלב בדם הלב, ואסור לי לגעת בו, ומבחינת הנאמנות שלי אסור לי לבגוד בסלמן ובטקסט הזה. ומצד שני אנחנו יודעים שאם רוצים לעשות תרגום טוב אז צריכים לבגוד קצת במקור, אין ברירה, ולעשות כל מיני מניפולציות טקסטואליות כדי שהטקסט הזה יהיה קריא, יהיה מעניין, תהיה לו מקצב דומה. צריך לעשות שינויים. הסמנטיקה הערבית והעברית, לא הזמן להיכנס אליהם, לא תמיד בהרמוניה זו עם זו. ויש גם חללים סמנטיים שונים, אני יודע. מהדבר הכי פשוט, כמו בערבית, אתה יודע כל דוד מאיזה צד הוא, ובעברית לא. ואתה מתלבט אם זה הכרחי או לא הכרחי, זה דבר נפשי. או במובן הזה שכשאנחנו אומרים בעברית, הלבינו פניו, אז בערבית אומרים, השחירו פניו. והאם אתה צריך להפוך את זה להלבינו פניו או להשחירו פניו, כאשר זה מפתה אותך להשאיר את זה בהשחירו פניו, כי באמת באותו רגע פניו השחירו גם מאפר. אתה, כל מיני התלבטויות כאלה ספרותיות, שנראות כרגע מאוד מאוד זוטרות, אבל במבט, באופן שבו מתרגמים טקסט שלם, יש להם משמעות מצטברת. למשל, לי יש אידיאולוגיה, כשאני לוקח ספר כמו סלמן, ומנסה לכתוב בעברית, אני מנסה לשערב קצת את העברית. או לפחות אם לא לשערב, לא לתת מקום לערבית להדהד בתוך הטקסט, לפחות לחלץ מתוך העברית את המקומות שבהם היא והערבית שכנות או חברות. אז אם בערבית סלמן כותב כאן את מערכה, הייתה מערכה. עכשיו, זה נורא יפה להדהד את המערכה גם בעברית. הבעיה שבעברית המילה מערכה, המשמעות הסמנטית שלה די שונה מהמילה מערכה בערבית. אז איך עושים את זה? גם מהדהדים את המילה וגם מתקנים על הפער הסמנטי. אז אלה אולי נראות שיקולים של רואי חשבון, כן? שצריך לתרגם ולחשוב לא רק על המילה ועל המשפט, אלא על המשמעות המצטברת של מה שיוצא מהספר. ופה יש כל מיני מוקשים שאני לא רוצה עכשיו להיכנס אליהם, כולל העובדה שהעברית והערבית, למרות הקרבה האטימולוגית העצומה שלהם, עדיין התפתחו כאויבות. מי שיכנס לפרוטוקולים ולארכיונים של הוועד ללשון עברית ושל האקדמיה ללשון עברית, ימצא כל מיני החלטות תמוהות על היחס בין הערבית ועברית. למשל, כשהוחלט להוציא מנשר לציבור, אז הוועד ללשון עברית והאקדמיה גערו ואמרו שזה ערבי מדי, וזה הוחלף כי יש מנשור בערבית, ואז החליטו לעשות כרוז כתחליף למנשר. זאת אומרת, גם הפוליטיקה של חידוש השפה העברית רלוונטית פה. אני לא רוצה עכשיו... מה? מפוס חוואמי. הספר הזה היה כתוב ביותר מאשר שפה אחת, או לפחות שתיים, ולפחות לפעמים יותר. עכשיו, בערבית אתם יודעים איך זה. פעם למדתי מילה בערבית ביפו, נסעתי לירושלים, במכון ון-ליר, אמרתי להם, תראו את המילה, אף אחד לא יודע מה זה. אז אמרו לי, זה כנראה מילה של בלוק ביפו. עכשיו, עם הערבית יש את זה הרבה. יש שפה ספרותית, הפוסחה,
שזאת לכאורה גם השפה הדתית והשפה שבה כותבים ספרות. וכשכותבים ספרות מדוברת, אז אין כל כך כללים, וברוב המקרים אתה גם לא מבין מה כתוב שם. באמת פה מאוד עזר לי ששמעתי ערבית בבית. אם לא הייתי שומע ערבית בבית, לא הייתי מבין חלק גדול ממה שהיה כתוב במדוברת. היה איזו קרבה מסוימת בכל מיני סוגים של ביטויים וזה, למרות המרחק בין העיראקית והשפה הצפונית הזאת של הפלסטינים בישראל. אבל יום אחד אני רואה שאנשים הלכו אל הבור, אל בור. אין באף מילון מילה כזאת. אני מתקשה, לא, לא יודע מה זה המילה הזאת, אני לא סלמן מה זה. אז הוא אומר לי נמל. אני אומר לו, איך זה נמל? אז הוא אומר לי, לא, תראה. פורט. פורט, שינו זה באנגלית, בימי האנגלים, הפכו לבורט, והבורט הפך לבור. אז באף מילון לא תמצאו את המילה על בור. אמרתי, סלמן, מאיפה הביא את המילה הזאת? אז יום אחד היינו ביחד ביפה, באיזה אירוע, ואמרתי, מישהו מכיר את המילה, רציתי to challenge את סלמן. אז אמרתי, מישהו מכיר את המילה על בור? כל הסכנים הרימו יד. אז זה מעניין, כי בעברית אי אפשר ליצור פער בין השפה המדוברת והשפה הספרותית, כפי שזה קיים בערבית. זה, אצלנו זה, בעברית זה פינאץ. אי אפשר. אז פעם היו, אהרון אמיר היה ממציא כל מיני שיטות. פעם היו כותבים ארמית כמדוברת של עברית. אבל אף אחד לא מבין ארמית, כי אני צריך להראות שוליים. פעם אחרת היו עושים שיבושים בדיבור. נגיד שהם תרגמים את תום סויר. אז היה כתוב, סתכל פה משהו כזה עם כל מיני אקסונים ומשבשים את הזה. אבל זה לא מתאים פה להקשר הזה, כי אם אתה משבש את השפה בשביל לכתוב במדוברת, אתה מניח כל מיני הנחות לגבי השפה אידיאולוגיות שהמציאו פה ולא לא בטוח שנכונות. כמו למשל שיש היררכיה בין השפה הספרותית והשפה המדוברת, והשפה המדוברת היא רק שיבוש של השפה לורת אל-פסיח, השפה המליצית, שפת הקודש. ולכן איך להעביר טקסט כזה גם בלי עברית, עם כל הכאב שקיים בו, וגם עם הקונוטציות שיש לזה לקורא בעברית, לקח לי המון זמן לקרוא לפרק שזה נקרא במקור, נדמה לי, להום אסמה, לקרוא לזה לכל אדם יש שם. כי זה לא בגלל שאני מפחד לעשות את הצ'אלנג' הזה, כי לכל אדם יש שם, זה משפט כל כך טיפוסי של השואה. וליצור את המפגש הזה בתוך הספרות, שיש לך פה פוליטיזציה מאוד מובהקת של המילה, של המשפט, זה לא דבר פשוט, לא בגלל שאני פוחד to challenge את השפה ההגמונית, אלא מפני שאתה פוחד שאנשים לא יקראו את הטקסט הזה, אם הוא יהיה איזה אריג'ה, סליחה שאני חוזר אלייך, כתבה דוקטורט, גמרה דוקטורט, כתבה דוקטורט מדהים. אני חושב שכל יהודי חייב לקרוא אותו. כל יהודי חייב לקרוא אותו. אריש לימדה אותי משהו. היא כתבה טקסט בלי שהמילה נקבה מופיעה בפעם אחת, אולי פעם אחת. מה שפלסטינים קוראים נקבה. היא לא צריכה את זה. יש לה חומרים. וכשאני קראתי את שתי העבודות האלה, זה הספרות שהיא לא היסטוריה. איך היא מתכתבת כל כך, בצורה כל כך מדויקת עם המחקר ההיסטורי. אני לא רוצה להביא דוגמאות, אבל זה היה מרגש לראות את זה. איך סלמן מביא דוגמה אחרי דוגמה של זקן אחרי זקן. אגב, רציתי לדבר, אמרתי על הפרספקטיבה המגדרית, ושכחת, לא היה לך זמן, כי אני לא לשכוח שזה הכל גברים גם, בספר של סלמן, שזה לא נשים, אין שם את הפרספקטיבה הנשית בכלל, זה חייבים להגיד וצריך לקחת בחשבון. אבל סלמן מדבר על האופן, יחסי השכנות, שגם אריש דיברה עליהם. אריש מראה בדוקטורט שלה, למשל, שקיבוצי השומר הצעיר שהתגאו ביחסי השכנות, בכל יישוב, בכל קיבוץ, היו שני אחראים ליחסי שכנות עם ערבים. היו שני בעלי תפקידים שידעו ערבית, והם היו אחראים ליחסי השכנות. עכשיו,
לגמרי מתוך הארכיונים של הקיבוצים. וההתאמה בין הסיפורים, אני נדמה לי שזה לא, זה לא, זה כמעט, אתה יודע, זה כמעט, אתה עובר מאחד לשני, למרות שאתה עובר מ... מה זה? אולי תגידי את זה. לא, לא, תמשיך. אני לא זוכר, אבל הסיפור שהוא היה, כן, שהיה ביוקנעם אחד בשם יהודה. הקצין יהודה, הוא לא היה קצין, הוא היה כזה... שומר שדות. יש תפקיד... מטעם ההגנה. כן, היה... איך קוראים לזה? רבש, דוד? רטש? רב רבש. מה רבש? רכז ביטחון שדה. אחת בסכון שדה. לא, אבל הוא דווקא היה שומר שדות, לא רכז ביטחון. שומר שדות, אוקיי. אריש, אריש דואגת להגדרות המדויקות. הוא היה שומר יהודה, זה היה שומר שדות. והיה גם... זה מאוד קרוב להגדרה הרשמית. של רכז ביטחון... בוודאי. זה שאחראי שאף אחד לא יעבור אפילו מילימטר מהגדר. כן, במיוחד עם הערבי. מהגדר שכמובן שייכת ליהודי. ברור. אז אתה קורא את הסיפורים האלה, אתה קורא את הדוקטורט, אז באמת, החיבור הזה בשבילי זה היה באמת eye-opening. כי כמה שאני קראתי, וקראתי יחסית ליהודי, הכאב שהיה לי והטלטלה שאני עברתי, ואני כתבתי בעקבות זה מאמר שבו אני עושה רפלקסיה על התהליך, על הטלטלה שאני עברתי כשקראתי את הספר הזה ותרגמתי אותו, ובזה אני אסיים, מפני שהתרגום בשבילי, קודם כל, כמו שאריש אמרה קודם, אתה יודע, הגדרה הכי לא טובה לתרגום נמצאת במילון אבן שושן. מלאכת העתקה משפה לשפה. אז אנחנו לא עושים העתקה משפה לשפה. אנחנו יודעים שלמתרגם או למתרגמת יש אידיאולוגיה, יש להם עניינים, זה לא... זה לכתוב את הספר מחדש, איך לכתוב אותו, למי להיות נאמר, יש פה עניינים שלמים וחשובים. ובמובן הזה, אני רואה את העבודה, אני חושב שסלמן, ובזה אני אסיים, נתן לי מתנה גדולה מאוד. לתרגם את הספר הזה, אני רואה בזה ממש vote of confidence. מאוד, זה לא מובן מאליו, זה לא מובן לי מאליו, זה פריבילגיה. ואני חושב שמה שאנחנו מנסים לעשות זה סוג של יחסים דו-לאומיים שהתרגום הוא מודל אחד לאיך היחוסים האלה צריכים להתקיים. מפני שבמובנים מסוימים הוא מעניק לי זכויות ריבוניות על משהו, ואני מחזיר לו בכמה זכויות ריבוניות, ואנחנו ריבונים משותפים על הדבר הזה. כי הדבר הזה לא יכול היה לצאת בצורה הזאת, לפחות בעברית, בלי היחסים הדו-לאומיים האלה. שצריכים להיות פה במובן של שוויון מלא בין, דווקא היום שהייתה התלבטות, סליחה דבי, יש לי כל מיני יהודים, התלבטות אם הערב כזה צריך להתקיים היום. והתשובה לזה כן, ערב כזה צריך להתקיים היום. תודה. רק לא פה, בהיכל התרבות, נכון? בכיכר רבין. כן, כן. לא, זה לא מצחיק. האמת, לחזור אל הספר אחרי 35 שנה זה לא דבר פשוט. בכל זאת, גם אני וגם הסביבה, המקום שאני חי בו, עבר הרבה דברים ב-30-35 שנה. גם לי יצאו עוד הרבה יותר ספרים ממה שהיה לי עד אז. אבל אני רוצה להגיד שהוצאת הספר, תרגום הספר לעברית ופרסומו בעברית, מרגש אותי לא פחות מההוצאה בפעם הראשונה. במהדורה הראשונה של הספר בערבית לפני 35 שנה. אני תמיד חשבתי שהסיפור הזה של מה שהיה ב-48 צריך להיקרא
מפי הקורבן בעברית. זה... ואי אפשר אחרת, זאת אומרת, אם... אי אפשר, אם מדברים על שלום, מדברים על איום, מדברים על פתרון של סכסוך, מי שרוצה לדבר, אם לא ייפתח מה שאני קורא לו הקיק של 48, אם לא ייפתח מה שהיה ב-48, אז הכל ייפול, כמו שאוסלו נפל, וכל הדברים שלו, הכל ייפול, צריך משם. והמפתחות שאני מביא בספר, הרבה מפתחות בספר, זה בדיוק להצביע על המפתח החשוב ביותר, זהו המפתח של 48. בלי המפתח הזה אי אפשר להגיע לשם. ולכן הכתבה של יהודית, מה שאנחנו ראינו, זה בדיוק המצב. זאת אומרת, ואני שואל את עצמי, למה אנשים לא ידעו? למה לא מביאים את הסיפור? ואם אנשים היו שומעים את הסיפור של מה שהיה ב-48, התגובות היו אחרות. ואף אחד לא היה אומר, תעזבו מה שקרה, קרה. ואמרו לפני 30 שנה גם, למה זה יכול להביא לאיזשהו מצב של כעס ו... לא לעבור על זה. אני אומר, לא, אי אפשר. אני צריך להביא את הסיפורים האלה. ואני לא יצאתי לשם כהיסטוריון, אני לא רציתי לכתוב היסטוריה, לא מפני שאני לא היסטוריון, אלא מפני שאני רציתי להביא את הנשמה, את הכאב של האנשים שעברו את הטראומה של 48, בלשונה מהם, כפי שהם מספרים. וזה לא היה פשוט להביא את הסיפורים האלה, אנשים לא רצו לדבר. והם לא רצו לדבר לא רק בגלל שפחדו מהממשל הצבאי שהיה אז, הם לא רצו לדבר מפני שזה, שהם אמרו מה שאריש ציינה, שזה פצע עמוק שהם לא רוצים לפתוח את זה, הם לא רוצים לחסוך, רוצים לעבור על זה. אבל יותר מכל, הם לא רצו לדבר מפני שהיה להם איזה רגשי אשם, אותו דור מהדור של 48, היה להם רגשי אשם כאילו שהם ברחו, שהם בגדו, שהם לא ויתרו ולא עשו את מה שהם היו צריכים לעשות. כי אנחנו, הבנים שלהם, כאשר גם שאלנו אותם מתוך כוונה לדעת על מה שקרה ב-48, אמרנו להם, למה ברחתם? זו השאלה שהופנתה אל הדור הזה, למה ברחתם? והשאלה הזאת ככה הכניסה להם בתודעה, בראש, שהם כאילו הם ברחו, הם פחדנים והם התביישו בזה. וכשאני שמעתי את הסיפורים שלהם, אני רציתי שהם ישתחררו מהבושה עליה. ובסיפורים ששמעתי מהם, לאנשים האלה שבמרכאות ברחו, הותירו להם בשיטת הטיהור האתני שתי אופציות, או למות או לברוח. אין, לא הייתה אופציה אחרת, או למות בכפר שלו או לברוח. ולברוח פירושו זה לבחור בחיים. הם ברחו כי הם רצו לחיות. זה אני אומר, זה לאנשים גיבורים שהם חיפשו את החיים. מי שמחפש את החיים כן הוא גיבור. אפילו שזה בריחה, אפילו שזה בושה, מה שלא יהיה. אין דבר יותר חשוב ואין דבר יותר קדוש מהחיים. אני רציתי בדברים שהבאתי בלשונם, כן, לנקות אותם מהאשמה הזאת. להציג אותם כאנשים אוהבי חיים. כי אני לא רציתי להביא זיכרון של מוות. אני לא רציתי להביא רק זיכרון של מוות. רציתי להביא גם זיכרון של חיים. זה מה שחשוב לי. אני אמרתי את זה ככה, אני עושה את זה בשביל אותם אנשים, בשביל הבנים שלהם. בשביל מי אפילו שמחפש לכתוב על היסטוריה, לכתוב על העבר. כי אני תמיד האמנתי ואני ממשיך להאמין עד היום, מי שמחנך את העם שלו רק על זיכרון של מוות,
הוא יוביל אותו רק לשתי אופציות, או להתאבדות או להיות פושע. ואני לא רוצה שהעם שלי לא יתאבד, ואני לא רוצה שיהיו פושעים. לצערי, במציאות שלנו, שאנחנו חיים בה, רבים המתאבדים ורבים הפושעים. זה הטרגדיה שלנו, של כולנו כאן. זה הטרגדיה. שיש יותר מדי מתאבדים, ויש יותר מדי גם פושעים, רוצחים. אנחנו, כי יש חינוך לזיכרון של המוות. בכלל בעברית, בחברה הישראלית, היהודית, מה שקורה היום, עד לפני שעתיים, השקרה, כל התקסים של הזיכרות, שביום הזה חוזרים אפילו למסדה וחוזרים להולוקוסט ולחותים לכל הטרגדיות שעברו היהודים. כל זיכרון המוות עובר בימים כאלה, במשך כל ימי השנה. אבל במיוחד בתקסים האלה שדמית מדברים על מוות, מה יוצא לבני אדם, בני נוער או ילדים שמחנכים אותם בית הספר, כמו ביום הזה, כאשר כל הזמן מדברים להם על רדיפה, מדברים על מוות, והעולם כולו נגדנו, ונשחטנו שם, ואכלו אותנו שם, וצרפו אותנו. מה יוצא לאנשים? איך יגדלו לאנשים האלה? מהגן שמחנכים אותם. אני לא רוצה שעם שם. לפני 35 שנה, כאשר יצאתי למסע הזה, ואני קורא לו מסע, וזה מסע מדברי, אני יצאתי לשם לחפש אנשים שיספרו לי סיפורים, שיספרו לי על הפליטות, שיספרו לי על החיים שלהם לפני 48 בכפר שגורשו ממנו, הכפר שנמצא מול העיניים במרחק של 500 מטר והם לא יכולים להגיע אליו, הבית שנהרס להם מול העיניים, למסגד שהפך להיות איזשהו בית קפה ודיסקוטק כמו בעין חוד. רציתי לשמוע מהם איך היו אנשים להם ואיך הם ממשיכים לחיות למרות כל מה שקרה להם. ואני יצאתי כסופר שרצה לשמוע אנשים שיש להם את הכאב הזה ולהביא אותו, ואמרתי, האמת תישאר להיסטוריונים, שהם יקבצו את האמת על מה שקרה. יהיו מספיק, למרות שאז לא הרבה אנשים חקרו, לא היה עוד בלימורס, ולא בצד הישראלי, גם עכשיו, גם בצד הפלסטיני, בצד הערבי לא היו אנשים. אמרתי, יבוא יום, היסטוריונים יתחילו לחקור. אני רוצה לדבר עם האנשים האלה לפני שהסתלקו, עם מסגדים מחורצי הפנים לפני שהסתלקו, לפני שהלכו. כי אם הם ילכו, הם יקחו איתם את כל הסיפור. והסיפור האמיתי נמצא אצלהם, לא במסמכים, לא בעדויות הכתובות, אלא פשוט בזיכרון של האנשים האלה. ראיינתי עשרות אנשים, לכולם קראתי השייך מחורץ הפנים, וכולם סיפרו, כל אחד סיפר את החוויה שלו. כל אחד סיפר מה שקרה, הוא היה עד למה שקרה גם לו וגם לאחרים. רציתי להביא את הדברים האלה. האמת שאני סיימתי את הסדרה, זו הייתה סדרה שנמשכה שנתיים בכתב העת אל-ג'די. אני סיימתי אותה ב-82. התחלתי במאי 80 בסיפורים עם ג'דל ומעלול, אזור נצרת. אחד המשפטים שכל הזמן חזור, כל הזמן סיפרו לי, אמרו לי אותם עוד אנשים, כאילו פנייה ישירה לנו, הבנים שלהם והנכדים, תעשו את הכל שלא יקרה לכם, לנו, מה שקרה להם ב-48. שלא נעבור עוד טראומה כזאת, שלא נעבור עוד טרגדיה כזאת, ולא עוד נכבה כזאת. ואני השתדלתי בכל פעם שמישהו אומר לי את זה להביא את המשפט הזה. שזה מה שאומרים לנו האנשים האלה. וכל חודש פרסמתי את הסיפור על איזשהו כפר, במסע שהתחיל מהצפון עד שהגענו ליפו, ושם אני החלטתי ב-82 לסיים את הסיפור. גם התעייפתי, עשיתי את זה לבד, התעייפתי, וזה אמרתי, אוקיי, חלס, הבאתי, מציתי את עצמי. ובמאי 82
כתבתי את הפרק האחרון על יפו. והייתי מרוצה מעצמי שחלס, אני הבאתי את המסר שתעשו את הכל שלא יקרה לכם, לדור שלנו, מה שקרה להם, לדור של 48. לא תהיה טרגדיה, לא ירופו אנשים, לא ירצחו אותם, לא יגרשו אותם. תעשו את הכל. והייתי עם סיפוק של סופר, של איש רוח, של אדם מוסרי, הוא משתדל להיות מוסרי, להביא, הבאתי את הדברים האלה. ופרסמתי את זה במאי, הפרק האחרון. בתחילת יוני התחילה מלחמת לבנון. וטנקים ומטוסים עלו, רדפו אותם אנשים שגורשו מהגליל ומהמשולש ומהכרמל ב-48, הם נרדפו עוד פעם. הם והילדים שלהם והנכדים שלהם עוד פעם בבורג' אל-בראז'נה, מייל מייל, בצידון ולבנון. לזעתר. עד שהגיעו לתלזעתר. לסברה ושתילה. אני אז באותו זמן הייתי במעצר בית. ויכולתי רק את הדברים האלה לראות על הטלוויזיה, על המסך. היו הפגנות, לא יכולתי לצאת, אבל בשבילי כסופר זה היה לי הרבה יותר קשה מכל הסיפורים ששמעתי. אתה כאדם שרוצה להביא לתיקון העולם, אתה חושב שעשית משהו שהבאת אמירה חזקה לאנשים, באת להסיר מטרגדיה. פתאום היא חוזרת על עצמה בצורה הרבה יותר נפשעת. מטוסים שהפילו פצצות של עשרות קילוגרם, סברה ושתילה, כל מה שהיה, כל הזוועות שאתה רק שמעת מהן, פתאום על המסך, אני רואה אותם על המסך, בבית שלי, חוזרים במהדורה הרבה יותר קשה. זה היה הטראומה שלי האישית, מכל מה שקרה. אני אמרתי אז בזמנו של משהו צריך לעשות, משהו צריך להשתנות. ואני 30 שנה עוסק בזיכרון. כתבתי עוד ועוד ועוד ועוד, ומשיך, ועכשיו אני יוצא את זה בהצגה, מספר את הדברים בהצגה, בתיאטרון, משהו צריך לעשות. מה שאמר לנו, הבקשה, הפנייה של אותו דור, של אותו זקן, של אותו זקן בחורת צפנית, תעשו את הכל שלא יקרה לכם מה שקרה לנו ב-48. זה דבר שרודף אותי כל הזמן, כי אני צריך לומר את זה. כשאני שומע את ליברמן ושומע את הפשיסטים, איך שהם מדברים היום, אני אומר, משהו צריך לעשות. אי אפשר, זה יכול לחזור על עצמו. זה יכול לחזור על עצמו. בינתיים חוזר כל הזמן. לא, זה במדים הרבה יותר, זה חוזר, בוודאי שזה חוזר. הנכבה לא נפסיקה. אני לא כתבתי סיפור שהיה לפני 67 שנה. אני כתבתי סיפור שהתחיל לפני 67 שנה, ועדיין נמשך. נכבה לא נגברה, זה לא איזושהי מקרה של היסטוריה שם, זה נמשך. אבל אתה לא יודע זה מתי יגיע אליך, אליי. כי ישנם אנשים ש... אני שומע את הפוליטיקאים איך מדברים, אותם פה, פשיסטים. אני אומר, אני לא יודע מה הם מתכוונים. בוודאי יש להם במגירה תוכניות, בוודאי, בטוח שיש להם תוכניות, גם כלפיים. זה לא תוכניות, זה ביצוע. כן, לא, לגביי, אני שחי בדלת אפשר. אני שחייתי בבית שהפליטות הייתה בתוך הבית שלנו. אני גדלתי עם הילדים של עין חוד, המשפחת אבו אל-היג'ה, שחזרו לא לכפר שלהם, אלא נתנו להם מול הכפר שלהם. על יד הכפר שלהם. גרו אצלנו בבית מ-48 עד 54 אצל סבא שלי. כל המשפחה, יותר כמעט 13-14 אנשים. ילדים וזקנים ונשים ואני לא ידעתי שהם פליטים, חשבתי שאלה דודים שלי ושני סבים, יש לי ושני סבתות. פתאום אני הרגשתי ככה, יש לי חמולה גדולה בתוך הבית. גם גרו 6 שנים אצלנו בבית. חשבתי שאין משפחה, ואני התפלאתי למה הם עזבו.
אחר כך מהם, למה אני הגעתי מדלת אל כרמל אל הנכבה? כי הפליטות הייתה בתוך, אני לא הפליט, אבל הפליטות הייתה בתוך הבית שלי. וכשהיינו מבקרים אותם בחגים פעם בשנה, או שהם באים מבקר, והיינו יושבים על הגבעה שם, והיו מצביעים, אומרים, שם מאחורי הגבעה, הבית של הדוד שלי, והבית של הסבא שלי, והמסגד, מסביב, ואני מתפלא בין 10 או 15, מתפלא, מה פתאום אתה עומד הבית של הבן דוד שלך שם, והמסגד נמצא ואתה לא יכול להגיע אליו. ואז מתחילים, אתה מתחיל לשמוע את הסיפור, מה קרה להם. ואותי לא לימדו בבית הספר. אותי לא אמרו לי שב-48 קרה מה שקרה. אמרו לי ב-48 תכתוב שירים ליום העצמאות בבית הספר. אני הייתי חוגג כמו הימים האלה כשהייתי תלמיד בית הספר. בכל בתי הספר הערביים, לא רק הדרוזים, בכלל בכל בתי הספר הערביים, היו חגיגות של יום העצמאות. ואנחנו שמחנו שחגגנו את יום העצמאות. למה? כי חודש עסקנו רק בחגיגות. אין עבודות בית, אין שום דבר. פתאום יש מקהלה ושרים, ואני, מאחר שהייתי המשורר של בית הספר, המורה היה מצווה עליי, המנהל, לכתוב שירים ליום העצמאות. הייתי ככה עומד מול כולם וקורא את השירים ביום העצמאות. לא סיפרו לי מה שקרה בעבר. גם כשלמדתי בתיכון, למדתי בחיפה, בעירוני א', ולמדתי בעירוני א', אל תוציא את הספר. ספר להם מה ביקש אחר כך המורה ממך. מה? אחכי לנו מה טוב מנה. למה הפסקתי לכתוב שירים? אני נולדתי כמשורר, כי הסבא שלי קראו לו סלמן, הדוד של אבא שלי, והוא נפטר כמה חודשים לפני שאני נולדתי. הוא היה מאוד משורר, מאוד ידוע באזור. ואז קראו לי סלמן על שמו, לא רק ללרשת את שמו, אלא גם את השירה. כן? וכולם רצו, אז מגיל צעיר ככה, העמיסו עליי את המשימה הזאת להיות המשורר. ואני לא רציתי לאכזב, אז התחלתי את דרכי בשירה ביום העצמאות וכתבתי גם שירי אהבה, והמנהל ככה פעם החזיק ותפס אותם ואומר לי לאיזושהי בחורה ששארתי כרם, אמרתי איזושהי שם בחורה, אומר אוקיי, אנחנו נקרא למשפחה שלה ואם המשפחה תסכים שאתה תכתוב שירים, שירי אהבה לבת שלהם בסדר שאין מתנונה, אבל אם יחתכו לך את הראש, אז זה כבר סיפור שלך. העיקר, אותו מנהל, הוא היה מצווה עליי לכתוב את השירים. ומורה מהמשולש, היה לנו מורה מהמשולש שהיה מתקן וכותב, ולפעמים כותב מחדש, וכאן היה עוזר לי, מדריך אותי איך לקרוא אותם, היה מהמשולש. אחרי שסיימתי את בית הספר, יום אחד הוא מגיע אלינו הביתה ושואל אותי על השירים של יום העצמאות. אגב, אני כל שנה כתבתי, אולי מכיתה ו', הייתי מקריא 3 שנים והוא היה שואל אותי על השירים ושאלתי אותו, בשביל מה אתה צריך אותם? אז הוא אומר לי שמישהו מהכפר הלשין עליו לשבק ולמשרד החינוך שהוא מחנך אותנו לאהבת עבד אל-נאסר וללאומנות ערבית והוא רוצה את השירים שלי ליום העצמאות של מדינת ישראל בשביל להוכיח להם שהוא חינך אותנו על אהבת מדינת ישראל ואני מצאתי לו את השירים לפעמים אפילו בכתב יד שלו ונתתי לו את השירים אבל אני אמרתי לעצמי אם השירים שלי יהפכו להיות תעודות יושר אצל השבת אז מוטב להפסיק לכתוב שירים. ומאז אני לא כתבתי שירים. ובאמת הם סילקו אותו מהבית ספר, כדאי לי, אני לא יודע, אחר כך, לא מנצרת. זה היה סיפורים. לא אמרו לנו, לא אמרו לי. אני למדתי על ביאליק. למדתי שאני חופשי מכל המשוררים היהודיים. בית ספר עירוני א', שהוא בית ספר ערבי-יהודי, יש בו מגמה גם לערבים, כן? שלומדים את הספרות הערבית וכל זה. למדנו הרבה על השירה העברית, למדנו בעל פה הרבה שירים בעברית.
אבל על המשורר הלאומי הפלסטיני אבו סלמה עבד אל-כרים אל-כרמי אף אחד לא לימד אותנו בבית הספר. ואני גיליתי בשנת 80 בדיוק כשהתחלתי לכתוב את הסדרה, כאשר פגשתי את אבו סלמה בסופיה בבולגריה, הוא סיפר לי איפה הבית שלו בחיפה. הוא גורש בחיפה ב-48 בחיפה. הבית שלו היה רחוק 100 מטר מהבית ספר שלי. אני כל יום עברתי משם ולא ידעתי שזה הבית של הביאליק שלנו. תארו לעצמכם שילד בתל אביב לא יודע איפה הבית של ביאליק בתל אביב. אני לא ידעתי, כל יום עברתי משם, 4 שנים לא ידעתי שזה הבית שלנו, שבכלל יש לנו משורר שקוראים לו אבו סלמה. עד שפגשתי אותו, הוא סיפר לי והלכתי לבקר את הבית וראיתי את הבית, זה גם סיפור שלו, הוא מופיע בספר. אבל זה דברים שהיום אחרי 30 שנה, אחרי 35 שנה, כאשר אני משחזר אותם, אני אומר מה עבר עלינו. ומה עובר עלינו, מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לתקן את העולם. אני אומר, בסיום, אין אנשים מוסריים בעולם. אני לא מאמין שישנם אנשים מוסריים בעולם. אני לא יודע מה זה אדם מוסרי, ואני לא מוסרי. אבל אני אומר שישנם בני אדם ששואפים להיות מוסריים. אני שואף להיות מוסרי. זה מה שאני צריך לעשות. תודה רבה.